שואל אותי מה יהיה? יהיה בסדר. יהיה בסדר גמור. מי אמר לי? אתה יודע מי אמר לי? בורא עולם אמר לי דבר אחד. גם אם נגזרה גזרה על בן אדם לא טובה, בכוח האמונה שלך אתה יכול לרפות אותה. בכוח האופטימיות שהכל יהיה בסדר. הכל יהיה בסדר. אלוקים איתי. הוא לא יעזוב אותי. כשתאבד את זה, חס ושלום, אם אתה מאבד את זה, בסדר. כל עוד אתה מחזיק חזק, בכוח האמונה, שהנה אוטוטו, שפע גדול יורד לך מן השמיים. שפע גדול יורד לך מן השמיים. שפע גדול יורד לך מן השמיים. בורא עולם בשנייה אחת פותח שערים של אנשים אחרים, זה לוקח להם שנים. שנים. שנים על גבי שנים. בשנייה אחת הקדוש ברוך הוא יכול לפתוח לך. לרפות. לרפות נפש. חושך, ראיתי חושך, אחי. חושך ראיתי בחיים שלי. בגלל הפחד שפחדתי מבורא עולם. פחדתי ממנו פחד מטורף. נכנסתי למראה שחורה. מראה שחורה, חשבתי שאלוקים כל היום עומד למעלה ומחפש אותי. לא, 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 נשמה, בא לי לצרוח ולפקוט מרוב התרגשות, לא מבצער. אלוקים רוצה שיהיה לך טוב, כי הוא אוהב אותך. כי הוא ברא אותך, כי אתה חלק ממנו. הקדוש ברוך הוא אומר, אם אני איתך, שום דבר הוא בלתי אפשרי. אין דבר שהוא בלתי אפשרי. הכל אפשרי.